לוסי, תגידי משהו. איזה כיף. קה גדילה. בואי, בואי, בואי. לוסי, לא נתאים ללינות כל הדרך. בואי, בואי רגע. בואי, בואי, בואי. בואי. אני רוצה שתגידי כמה... אני רוצה אחד כזה אליי הביתה. לנסוע בשלג בכפר סבא. תקשיבי, אוקיי. כן, על כזה דבר. כן. באמצע העיר. כן. לעמוד ככה ברחבה של הקניון ולשאול מי פה הבוס? את יודעת שזה ליוטיוב? כן, בהחלט. אז תגידי איזה מילה טובה לטובת עם ישראל. לא, אני אגיד מילה טובה לטובת בית ספר גליץ שלקחו אותנו לפה. תגידי, את פרסומת? ואני נהנית, חבל על הזמן. אבל למה האף שלך אדום כמו אני לא יודע מה? כי אני התחברתי לסנטה קלאוס. הבנתי. אני עכשיו חלק פורמלית, חלק מהמשפחה. את רוצה קוקה קולה? רגע, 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 חכי רגע.